איך שיצאנו מהמסיבה ובעצם אחרי הטילים פינו אותנו החוצה, ומשני הכיוונים חסמו אותנו רכבים עם מחבלים חמושים שירו פשוט לכל כיוון, ופשוט נמלטנו לשדות והתחלנו לרוץ ומאחורינו ירו. איך אתם מצליחים להימלט מהתופת הזאת בעצם? כל פעם אנחנו מתחבאים מתחבאים בפרדסים עד ששומעים את היריות מתקרבות, ואז ממשיכים לרוץ. סרט אימה, לא חושב שהיה פה דבר כזה, אני חושב שאני לא חושב דבר כזה בחיים, זה ממש סרט אימה, יש פה פצועים, יש פה הרוגים, יש חטופים. ואתם עכשיו מדברים איתנו כשאתם מנסים למצוא איזשהו מקום מסתור, אתם בשטח פתוח. לא יודעת מה, השארנו את הרכבים שלנו ככה על הכביש, אנחנו פשוט הולכים ברגל ואנחנו לא יודעים לאן, אין לנו חיות משום דבר, לא פיקוד העורף, לא משטרה, לא צבא. כלומר, והכוחות שאתם רואים אותם, אנחנו לא רואים כוחות כבר, לא רואים כוחות הרבה זמן, וגם הכוחות שהיו במסיבה לא ידעו מה לעשות, היו מבולבלים, היו שוטרים שחטפו יריות, לא ידעו איך לכוון אותנו, פשוט היינו צריכים להיות עצמאים ופשוט לברוח לשדות. מה שקיבלנו זה לצאת מהרכבים ולהתחיל לרוץ לתוך השדה, ואנחנו ככה כבר 4 שעות.